היה לי הרבה מאוד מזל בהקשר הזה של התוכניות של יום שישי. ביום שישי האחרון, במסגרת התוכנית הקבועה שלי, שאני נוסע פעם בשבועיים לאמא שלי בבית שמש, אז הייתי מתוכנן לנסוע גם הפעם, ובאמת נסעתי גם הפעם, אבל הפעם קרה דבר שהוא קצת חריג, או שהוא לא שגרתי. הילדה הקטנה שלי ביקשה להישאר לישון אצל הסבתא שלה. אני לא יודע להסביר איך, פשוט הסכמתי, וגם אמא שלי הסכימה, אפילו שמחה. ומה שחשוב לענייננו זה שהבנות שלי בסופו של דבר לא היו בקיבוץ. בדיוק התעוררתי, התחלתי כזה להתארגן, שטפתי פנים. רבע שעה, 20 דקות אחר כך כבר התחילו פיצוצים. ואז שמעתי ירי מסוג שאני מזהה מזמן, עוד מהשירות הצבאי שלי, שהוא לא הצלילים הרגילים שאנחנו מכירים באזור שלנו. שמעתי שזה ירי נקל, כלומר נשק קל, נשק חי. אמרתי לעצמי, משהו פה לא נשמע לי הגיוני, תיארתי לעצמי שאולי קורה בגבול ככה, באזור של נתיב, אולי יש חילופי יריות בין העמדה שהחמאס בנו מול היישוב, עם צה"ל. עברה שעה, אולי קצת פחות אפילו, שעה קלה, וכבר התחלתי לשמוע את היריות ממש בפתח חלוני, וכבר מיד הבנתי שקורה פה כבר אירוע אחר. היה לי ברור שאני לא נכנס לממ"ד, כי אצלי בבית להיכנס לממ"ד זאת תהיה שגיאה במקרה כזה. צריך להגיד, ארז, שאת התסריט שקרה לנו כאן בשבת האחרונה, אני מגלגל בראש כבר שנים. התוכנית שלי הייתה, נגיד, במידה ויקרה משהו, לקפוץ מהחלון שלי אל גג המיגונית שנמצא בחלון של החדר של הילדות, משם לקפוץ אל הגג של השכן שלי, של טובי, לרוץ משם ולרוץ פחות או יותר אל הגג שלכם. יש לי איזה חבר שהכרתי לאחרונה, שהוא דמות בחירה, יש לו תפקיד בכיר במערכת החינוך, במערכת הביטחון, והוא מיד התקשר אליי, אני בעצמי עוד לא הבנתי מה יש שם, הוא מיד התקשר אליי כדי לראות איפה אני ומה אני עושה וכו'. הוא אמר לי שקורה דבר מאוד חמור, יש חדירה פנימה, ושאני חייב להצטייד עם מה שאני רק יכול כדי שזה. כל מה שהיה לי במטבח, בכלי נשק שיש לי בבית, זה סכין מטבח שאפילו לא חותכת בשר. כשאני רוצה להכין משהו לאכול, זה לא ממש מוצלח, אין לי שום נשק בשום צורה, וגם לא באמת הבנתי את סדר הגודל. אחרי 3 שעות, כבר התחלנו להבין מה קורה פה, הפסקתי כבר לענות לטלפונים או ל-SMSים, כי הבנתי שאם אני עונה לטלפונים, אני מסכן את עצמי בזה שאני משמיע קול. התבצרתי עוד כמה שעות, ואת הדריל הזה, את הנוהל הזה, אני מכיר מהצבא, את העניין הזה של לישון בכוננות, גם סריקה מזה לבית ניצלתי את הזמן, אבל של להיות בכוננות. וידעתי שאני בורח מהקיבוץ באמצע הלילה, זה היה לי ברור. הייתי משוכנע שהצבא עוד רגע משתלט על האירוע, ואני אוכל לצאת בלי איזה מין הרפתקנות יתר, שיהיה לי איזה מין גיבוי כשאני יוצא. והזמן עובר, ואני חייב להגיד שגם הייתי מעודכן פחות או יותר התעדכנתי עם אתרי חדשות. כל פעם דיווחים על דברים שקורים בכפר עזה, דברים שקורים מנתיב העשרה, דברים שקורים סמוך אליי. הבנתי שהמרחב שורץ בטרוריסטים, ולכן לא יכולתי לצאת החוצה. בזמן הזה שבו אני ממתין, נגיד בין 8 בערב ל4 בבוקר, שזה הזמן שיצאתי, אני ישן בחצי עין, אז אני בעצם מקבל טלפון מהחמ"ל, הגרושה שלי במקרה ישב בחמ"ל, לילה, והיא אומרת לי, תשמע, יש דיבור על לפנות את העסק הזה עכשיו, אתה מוכן? אמרתי לה, אני מוכן כבר 3-4 שעות, כמו שאני, לקחתי את הדברים שלי, רצתי לאוטו, הצבא לא לקח אחריות על היציאה שלי ושל עוד כמה אחרים, אני מוביל שיירה של 3 רכבים, או 2, אני לא זוכר, 3 לדעתי, ואנחנו בעצם נוסעים אל הלא נודע, אנחנו נוסעים, ואנחנו לא יודעים מה לפגוש בעצם בין ארז לאור הנר, הכבישים חשוכים לחלוטין, אין צבא. אז משם הגעתי לבית שמש בסביבות 4:30-5 בבוקר. סוף סוף חברתי לבנות שלי אחרי יומיים של ניתוק, הן היו מבועלות.